בעצם הבנו שהאני הוא חלק ממה שקיים, שבצלחנו להסתכל עליו כחלק ממה שקיים, זאת אומרת שאנחנו גם אמורים לחוות אותו ככה. זאת אומרת שכאשר אתה אומר אני ואתה אומר כיסא, אתה אמור להבין שזה דבר, שזה אותו דבר בכלל. למה? למה זה דבר? אני אסביר לך. זה שאנחנו חלק מהקבוצה. אתה אמור לחוות את עצמך מהפרספקטיבה של הקבוצה, תסתכל. אם עד היום שאלת את עצמך מה זה אני, בסדר, מה זה אני? מה זה אני? מה זה אני? לא יודע, אין לי מושג. עכשיו אני אומר לך, רגע, יפה, אבל זה אומר שכשאתה אומר את המילה אני, אתה צריך לזכור שזה חלק ממשהו אחר, זה לא אני. לא, לא, יש משהו שאתה חלק ממנו. חלק מהכל, מי אמר שאתה אומר, אני זהו? מה אתה חושב? לא, אם היית אותו דבר, לא היית שואל, נכון? אבל שניכם קיימים, שניכם חלק מקיום אחד, שניכם חלק מישות אחת, נכון? חלק ממשהו אחד, יש משהו אחד שאתה יד ימין והוא יד שמאל. נכון? כמו יש כדור הארץ, יש עצים, יש לנו ישות, משהו שיש לנו מקום, זמן, דברים, נכון? אבל אני חייב להסביר לכם, אתם לא תבינו את זה, אבל תנסו להבין. הדבר הזה, ההבנה הזאת עצמה, גם אם נעצור פה, זה אמור לשנות את החוויה, ואני גם אסביר למה זה אמור לשנות את החוויה, ולמה צריך שזה ישנה את החוויה. כדי המטרה בסוף זה גם לחוות את הכל, כן? זה לא רק, כי בשנייה אחת אנחנו מסיימים כבר את הרצף של השאלות, כן? זה לא מסובך. אבל המטרה היא כדי לחוות את זה. כדי לחוות את זה, צריך להבין את זה ב-100%, שכל ההבנה שלך תהיה על זה. שלא תבין את זה ב-2%, שתבין את זה ב-100%. עכשיו, שזה אומר שמה שאמרתי לו קודם לגבי הבחירה, שאתה צריך להיות מסונכרן עם שהחוויה שלך תהיה מסונכרנת עם מה שאתה מבין, כן? עכשיו לדוגמה. זאת אומרת, אם אתה, במקום לשאול מה זה אני, אם במקום זה אתה שואל מה זה מה שקיים, זאת אומרת שאתה ששואל מה זה מה שקיים, אתה בעצם חווה את האני שלך דרך מה שקיים ולא דרך אני. נכון? נכון? אתה מבין אותי? לא. אני אסביר לך. אם עכשיו אתה קם בבוקר, וב-20 שנה האחרונות שאלת מה זה אני, ועכשיו אתה מחליף את השאלה, ואתה שואל את עצמך מה זה מה שקיים, זה אומר שמעכשיו אתה מסתכל על האני שלך בצורה אחרת. אתה לא מסתכל עליו בתור יש אני ומה זה אני, אלא אתה מבין שהאני שלך הוא, לא יש, הוא קיומו תלוי בדבר אחר. אתה פשוט תקלוט את זה, שכשאתה אומר למישהו אני אקבע איתך מחר לבוא, אתה צריך לזכור שאתה בכלל לא בטוח שתבוא, כי בכלל הקיום שלך בכלל לא תלוי בשליטתך. אם אתה מבין שהאני שלך הוא חלק ממשהו אחר, זאת אומרת, אתה אומר מישהו, אני עשיתי, מי זה אני? אני בכלל חלק ממשהו, מי זה אני בכלל? זאת אומרת, מישהו, אני מחר. למה צריך להשפיע עליי? שאני זה חלק ממשהו? אם אתה מבין את זה, אתה אמור לחוות את זה. הסימן, אם הבנת את זה או לא, זה לפי מה שאתה מרגיש. כשאתה אומר שהכל אחד, אני רק כיסא זה אחד. לא אמרתי שזה אחד, אמרתי שיש רובד פנימי יותר שבו זה אחד. זה הרובד הזה? מה זה קיום בעצם? כן, לדוגמה, כל מה שישנו, אתה, כל מה שמצוי נגיד. כאילו ביחד אני משלים אחד, זה לא שאתה אומר? לא. לא אמרתי שאתה משלים אותו, הוא משלים אותך. אז איך אנחנו אומרים, למה אתה אומר שכאילו הכל אחד, טוב ורע זה אחד? אני אתן לך דוגמה, חכה, עזב אותי מהטוב ורע אחד, לא אכפת לנו עכשיו. תגיד שנייה. אני אתן לך דוגמה. אתה עכשיו נמצא בחדר, נכון? יש פה כיסא, יש אתה, נכון? עכשיו, אתה והוא זה אחד? לא. עכשיו, אתה שואל את עצמך, מה זה אני? מה זה אני? אני אומר לך, תקשיב, במקום לשאול את עצמך מה זה אני, תשאל את עצמך מה זה החדר שאני נמצא בו. זאת אומרת, אל תסתכל על עצמך כעל אני, תסתכל על עצמך כעל חלק מהחדר. עכשיו, שניכם חלקים מהחדר, נכון? זאת אומרת, תנסה להסתכל על עצמך מבחוץ, כאילו. במקום להסתכל על עצמך, כעל אני, יש אני ויש לא אני, כאילו, תסכנס פנימה, רגע, האני הזה הוא ביטוי של משהו אחר, יש משהו אחר בכלל. שזה אומר שבן אדם אמור לחוות את האני שלו בצורה אחרת. ואם הוא לא חווה את האני שלו בצורה אחרת, אז זה אומר שהוא עוד לא יגיע לרובד הזה, כי אנחנו מנסים לרדת עוד רובד ועוד רובד ועוד רובד, והרובד לא אמור להיות רק בשכל, הרובד גם אמור להיות בחוויה. כי ככל שאתה יותר חווה את זה, אז אתה גם יותר מבין את זה, כי אתה כאילו, אתה יותר שם. אתה יותר שם, אתה מתחיל באמת להתבונן מה קורה שם. אבל אם אני מבין את זה, כן, אני שם מצלנו, אני מסתכל בתוך חדר מלמעלה, כולה, מה אני אמור להרגיש? אני מבין את זה, בדיוק מה שאמרת עכשיו. אם עכשיו מישהו נתן לך סתירה, היית מרגיש את זה? כן. אם עכשיו היית עומד בחוץ ורואה מישהו שנתן לך סתירה, היית מרגיש את זה? לא. לא, הבנת?
שאלת מה אתה אמור להרגיש. אם אתה מסתכל על זה מבחוץ, אתה אמור להרגיש מה שאתה מרגיש עם היתורי שנותנים להסתירה. נכון או לא? עוד פעם, אני אמור להרגיש שנותנים להסתירה? כל הזמן? לא. למה לא? השאלה מאיפה אתה מסתכל. אם עכשיו היית, אתה, תבין, אנחנו מנסים להסתכל על כל המציאות מבחוץ. אנחנו בסוף צריכים לנסות להבין את כל המציאות, לראות מה היה לפני הסיבה הראשונה. לפני אלוהים, לפני הרצון, בסדר? לפני. אז אנחנו עכשיו מסתכלים כאילו, אנחנו מסתכלים מחוץ לרצון להרגיש טוב, ואנחנו מסתכלים, הרצון הוא מחוץ לרצון להרגיש טוב. האני הוא מחוץ לרצון, אוקיי? המציאות, מה שמצוי פה, הוא מחוץ לאני. צריך להסתכל על זה מבחוץ בכלל. ואם אתה מסתכל על זה מבחוץ, אתה גם אמור ללכת עם התחושה הזאת. כאילו אם בן אדם אומר, כן, הבנתי שאני חלק כמשהו אחר, אבל בפועל עכשיו הוא אומר, אני עשיתי, והוא עדיין חושב שהאני הזה זה אני כאילו, אז הוא לא באמת אמין שזה חלק משהו אחר. כי אם אתה אומר, אני עשיתי ואתה לא עשית, נגיד, רגע, אבל זה לא אני ולא אתה בכלל, זה משהו אחר שעשה את זה, ועשה את זה, זה לא אני או אתה. זה כמו נגיד שיד ימין, תגיד ליד שמאל, הנה, אני הצלחתי, מה את הצלחת? זה לא את, חלק... הרמתי אותו לטלפון, אני הרמתי ולא אתה. טוב מאוד, נכון, גם היית רואה שזה ירים ולא ירים, נכון. נכון, נכון, אבל... אבל, בוא תסתכל, בוא נתחת דוגמה. נגיד, אם היית מסתכל על זה מבחוץ, שאלה מה הכוונה מבחוץ. אם היית מסתכל על זה דרך הפרס... נגיד שהיית חושב שהחדר מפעיל אותנו. תחת דוגמה, נגיד יד ימין, נגיד ניקח את הציפורן, בסדר? הציפורניים יכול להתווכח, ואז עכשיו תחשוב שאתה ציפורן, ואתה חווה את עצמך דרך האצבע. והאצבע חווה את עצמה דרך היד, ודרך הזרוע, דרך הגוף, דרך התודעה, דרך המציאות. זאת אומרת שכשאתה אומר את המילה אני, למי אתה מתכוון? קודם כל, כשאתה אומר את המילה, נגיד, אתה אומרת, רגע, אני הצלחתי ואתה לא הצלחת, אני יודע ואתה לא יודע. עכשיו, האם אתה חושב, האם אתה מבין שהאני הזה הוא בכלל ביטוי של משהו אחר, או שאתה אומר אני, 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 אני? כאילו, האם אתה זוכר שזה בכלל ביטוי של משהו אחר? אתה אמור לחוות את זה. כי אה? אני כבר אומר, כי אנחנו אומרים, אני זה חלק מהכל. נכון. החלק הזה, זה כאילו צריך להפרדה. יש הפרדה, יד ימין זה יד שמאל, אבל יד ימין יכולה להתגאות על יד שמאל שהיא עכשיו עשתה ככה? לא, כי אם הייתי רוצה, הייתי עושה ככה, נכון? נראית, יד ימין ויד שמאל לא יכולות להתגאות אחת על השנייה. נכון? לא שייך רגשות אשמה, לא שייך להאשים אחרים, לא שייך להתגאות על אחרים. כי אם הרצון שלך הוא ביטוי של האני, והאני שלך הוא ביטוי של משהו אחר, אז אין לך בחירה. אם... יש לך תחושה של בחירה. דוגמה, הנה דוגמה. אם אתה מבין שאתה חלק כמשהו אחר, ואתה עדיין חושב שיש לך בחירה, אז לא הבנת שאתה חלק כמשהו אחר. תראה, אין לי בעל ללכת עכשיו 10 צעדים קדימה, וללכת איתך לפני המקום, לפני הזמן, לפני אלוהים, אחרי אלוהים, כן? אבל אני רוצה שזה גם יישב, שזה יישב מוחלט. כי לפני שאנחנו מתקדמים קדימה, אתה יודע, אפשר בשנייה אחת להגיד לך, טוב, מקום וזמן, זה אחד, וסגרנו את הסיפור, בסדר? אבל לא צריך מזה כלום. אני אומר, אדם צריך, רגע, אבל שאני אומר, לאו, אני עכשיו רוצה ככה או לא רוצה ככה, האם אתה מבין שזה בעצם משהו שיוצר אותך, שיוצר את הרצון שלך, שיוצר את הרצון להרגיש טוב, שיוצר את הרצון הסופי, או שאתה אומר, אני רוצה, כאילו, איך אתה חווה את זה? נגיד בחירה. אז איך אפשר לפרוט את זה בתור? על ידי התבוננות. כל יום לשאול את עצמי? לא כל יום. כל דקה? כל שנייה? כל הזמן. כל הזמן לשאול את עצמך ולראות את זה שווה להתחיל מהכל? ומתי שהוא פתאום... קודם כל, אתה צריך, תבין, אנחנו עושים המרה של התודעה. אוקיי? אתה בסופו של דבר צריך להבין מה זה אלוהים, כפי שהוא מבין מה זה אלוהים. אתה אוהב להשתמש בגלל אלוהים? איך אתה רוצה שאני אקרא לו? המשיח. הישו. ג'יזוס. לא, קוראים לזה אלוהים, בסדר? המציאות, מה אני אקרא לזה המציאות? המציאות. אתה בסוף צריך להבין את המציאות כפי שהיא מבינה את עצמה, בסדר? הדרך היחידה שלך להבין אותה כפי שהיא מבינה את עצמה, זה רק אם תהיה היא. וגם אז לא בטוח שתבין אותה. גם, כי אם אתה לא הוא, איך תבין אותו כפי מה שהוא מבין את עצמו? תראה, לא בטוח שהוא מבין את עצמו, אבל... אבל קודם כל אתה חייב להיות הוא, כי אם אתה לא הוא, אתה בטוח לא מבין את עצמו. אתה בטוח לא מבין את עצמו. אני אכנס לחשוב רגע. לא, בדיוק, בדיוק. הוא שואל מה זה להיות הוא. להיכנס זה לא הוא.
אם אתה צריך להיכנס למחשבה שלו, זה לא. אתה צריך להיות טרו. אתה לא מתכוון... לא, לא, אני מתכוון. אני מתכוון שתהיה הוא, אתה לא חייב, אבל אני לא הוא. איך אני הוא? אני אבל לא הוא. אני אמרתי שיש פה איזושהי הנחה, שאם אני הוא חלק ממשהו, חלק מ... אולי ישות עצמאית. לא, לא, אז זהו, זה הוא חלק מסיסטם. זה יודע הנחה, שאם הוא חלק ממשהו, אז הוא לא ישות עצמאית. אבל מי אמר? הוא ישות, יכול להיות, נכון. יכול להיות שהוא חלק ממשהו. אבל אם הוא חלק ממשהו... עם זאת, יש לו את ה... את המרחב מזה שלו. אבל אם הוא חלק ממשהו, אז זה אומר שגם לאצבע שלי יש בחירה, וגם ליד שלי יש בחירה, וגם לזרוע שלי יש בחירה, וגם לגוף שלי יש בחירה, וגם למחשבה שלי יש בחירה, נכון? מה ההבדל? לכיסא יש בחירה, לי יש בחירה, מה ההבדל? אם אתה ממשיל את היש לגוף, אז אתה צודק. מה ההבדל בין העני שלך לבין היד שלך? כאילו, אתה אומר, היד שלי זה אחריי. כאילו, יש קודם כל אני, אחר כך יש את הגוף שלי, אחר כך יש את היד שלי. מה ההבדל ביניהם? אני אמרתי שיש בחירה. אני כעיקרון אומר תמיד ההפך של מה שאתה חושב. לא משנה מה אתה אומר. אתה צריך לחפש את האמת, מה אכפת לך מה אמרתי? אני אומר על העיקרון, אני דרך אגב חושב שיש לך בחירה. תבין מה יקרה לך, אני רק אתן לכם מי שיבין, הבין. אם אתה תבין שאין לך בחירה, למה אין לך בחירה? כי אני זה חלק משהו אחר. אם אתה מספיק זמן תהיה בחוויה הזאת, אז בסוף שתגיד אני למי אתה תתכוון, למשהו האחר, ואז יש לך בחירה על הכל עוד. בסדר? מה זה יש לך בחירה על הכל? השאלה... אני עכשיו רוצה שה... אני חייב להסביר לכם משהו. מה? אתה, אם היית המציאות... אם היית המציאות, היית שואל את השאלה הזאת? לא. כי אתה עכשיו רוצה שיהיה פה כוס, אתה עכשיו רוצה שיהיה פה בקבוק. אתה יודע מה אתה רוצה? את מה שקורה. מה? המציאות זה... מה קורה? את מה שהמציאות רוצה? אבל אני חייב להסביר לכם משהו. אם אנחנו מציאות... כן. אם כשתגיד אני תתכוון למציאות, אז כל מה שקורה זה כרצונך. אתה יכול להגיד שרצונך הוא לא כרצונך, אז יש לך רצון ולא כרצונך. אני אסביר לכם משהו, תקשיבו טוב טוב, טוב טוב, תקשיבו, תקשיבו טוב טוב. אנחנו פה, אני חייב להסביר לכם את הלוגיקה. אנחנו לקחנו את הרצון, לדוגמה, אני רוצה X, בסדר? וירדנו בשרשרת לאני. נכון? אני רוצה, אני... חלק מהמציאות, בסדר? אם אדם מתבונן בזה, הוא בשלב כזה או אחר, קודם כל זה מבטל לו את כל הרצונות, כאילו, אתה מתחיל להבין שאתה לא באמת רוצה את זה, אתה כאילו יש לך איזה רצון, אתה מתמקד ברצון, אתה כאילו חווה רצון, אתה לא חווה אני רוצה את זה, אתה חווה אני רוצה, אחר כך מה שקורה לך, אתה מבין שכאילו אין לך בחירה, אין לך בחירה, כי בעצם משהו גורם לי לרצות, זה לא אני, משהו גורם לי לרצות, אוקיי? מה שקורה לך, ואתה אמור לחוות את זה, כי אם לא חווית את זה, עוד לא הבנת את זה. אמור לחוות את זה, כי אתה אמור להבין את זה כמו שאתה מבין כל דבר אחר. כמו שאתה מבין משהו, אתה אמור להבין שאין לך בחירה. אין לך בחירה פירושו של אף אחד אין בחירה, כן? זה לא לי אין בחירה ולא הוא יש, כן? אין זה לאף אחד אין. לאף אחד על שום דבר. ואת אם אתה רואה את היטלר, הוא טוב כמוך. הוא לא טוב, הוא לא גרוע ממך ולא טוב ממך בכיחות השערה, כדי שניכם אין בחירה. זה כמו רובוטים בחנות הרובוטים שאחד יריב עם השני. לאף אחד פה אין בחירה, אוקיי? אחר כך, אז זאת אומרת, ביטלנו את האני רוצה. כי אני רוצה זה ביטוי של משהו אחר, אין לי בחירה. מה שקורה אחר כך זה שגם האני מתבטל. זאת אומרת, רגע, אבל גם אני זה בכלל לא שונה משום דבר אחר, אז גם האני שלך נעלם. אחרי שהאני שלך נעלם, נוצר לך אני חדש. מה האני החדש שנוצר לך? המציאות. ואז אנחנו מתחילים את כל הסיפור מההתחלה על המציאות. כשאתה תגיד את המילה אני, ואתה תתכוון למציאות, עכשיו אנחנו נתחיל לשאול, האם אני רוצה? כאילו, במקום לשאול, האם המציאות רוצה, האם אני רוצה, אבל במקום לשאול, האם הוא רוצה, שאל, האם אני רוצה, ואתה תתכוון למציאות. אתה מבין את הגישה? אבל מה הסיבה של, אבל מה, למה אני רוצה? אבל כשאתה תשאל למה אני רוצה, אתה תתכוון למה המציאות רוצה. וזה מקרב אותך, תבין, כשאתה חוקר את זה בגוף ראשון, זה מקרב אותך, הבדל של השמיים והארץ. אם אתה כאילו שואל, למה אלוהים רוצה? למה המציאות רוצה? לך תדע מה היא רוצה. ואני לא אומר, רגע, אבל זה אני בכלל. מה אני רוצה? רגע, מי ברא אותי? למה? המציאות זה לא רק הפיזי, זה... המציאות זה כל מה שמצוי. זה חשוב. כל מה שמצוי. פיזי או... לא, לא. חשב, אנדר, זה... כל מה שמצוי. גם אני, אוקיי, גם... כל מה שמצוי. גם מה שלא מצוי. גם ההפך שלו. גם שניהם. כל. מה אתה אומר? זה חשוב.
להגיע למציאות ולעם האלוהים, ובעצם לא בשלב הזה שאמרת. כי אמרת, זה לא משנה כמה שאלות נמשיך. צריך להבין את זה עכשיו, שאתה זה המציאות.